שלום לכם חברים, אני שי צברי, מזכיר לכם להיות מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות רק חובבים. בדבר האחרון, אנשים ממשיכים להתקשר למרות שאני מבקש לא להתקשר, אפשר לשלוח הודעות, אין בעיה, אני עונה לכולם. כעת פה הכנתי לי גוש ברזל עגול 25 מילימטר, ואני רוצה, יש לי איזה בעיה בביוב, לא אצלי, כן? לפתור את הבעיה הזאת. לפעמים יש מגבונים וכל זה בגוש גדול נתקע בתוך הצינור. אז אני רוצה לפתור את זה. חשבתי הרעיון ואני אעשה אותו. טוב, החלקים מוכנים. פה זה בעצם הוו שמוביל, הוא נכנס פה, אני ארתך את החלקים ואני אראה לכם איך זה פועל. טוב, פה יש לי אביזר קצה לפתיחת סימות ביוב. זה קטן, יש יותר גדולים, יש כל מיני גדלים. פעם הייתי עוסק בזה, היום לא עוסק בזה. אבל בקצה ניתן לחבר אביזר קצה אחר שיתחבר לאביזר הזה. ובעצם, אחרי שדוחפים את המוטות, מחברים את האביזר קצה. מרימים את הברזל, את הקצה שלו, בתוך הבריכה. קושרים את זה, זה כבר מוכן עם חבל, מחברים את זה עם בורג, ושני אנשים, אחד מושך את החבל מפה, אחד מושך את המוטות של הסתימת ביוב של הפתיחות מצד שני, קדימה ואחורה. פה יש ארבעה דוקרנים בזווית, זה חייב להיות, זה מוציא מגבונים, כל מיני דברים, זה שפיצי, זה חד. כך מנקים, פותחים את הסתימות. זה צריך קצת להפעיל כוח, אבל זה נקי. ובכוונה זה מקופף, כדי שלא לעשות חורים בצינורות PVC. שלא ייתקע גם ולא כלום. שיהיה לכם יום טוב. פשוט יותר.